אתה רוצה כזה? אליי בבקשה, את קפטן פוק. מה את צוחקת? זה קפטן פוק. הוא הקפטן הכי מרושע בכל העולם. אם הוא עושה פוק, כולכם מתים. מה אתם צוחקים? שקט! שים לך כובע יפה. רגע, יש פה עוד אחת, אנחנו מכבדים את כולם. אני מבקש לעמוד יפה, אני נושא לכם חרבות. אנחנו עושים קרב של חרבות, נראה מי מנצח. שקט, בבקשה, לעמוד יפה זקוף. ככה, ככה שחרול. את רוצה רפי על העין, כן או לא? יש לך? עכשיו, כל אחד מקבל... זוזי, את תהיה בטח פה, שבי. כל אחד מקבל בלון של חרב. את רוצה כזה על העין? כמו שלהם? תסתכל, שנייה, היה לו ילד, תסתכל עליה כזה, את רוצה? את רוצה? נתן הוא הקפטן. נתן הוא הקפטן. שחר לעמוד. חברים, יש לנו פה את שחר. אני רוצה כחול. חברים, אני מבקש עכשיו מי שעומד, שם את החרב יפה, כי אנחנו עושים תחרות, בסדר? שחר אדום זה בסדר? לא, אתה מבין. לא, אתה מבין. חרב למטה, שתיגע ברצפה. רגע, שנייה חברים. סבלנות. תביא לי לנתח. רגע, בוא ביחד, בוא. אוקיי. רוצה גם בלון? וואי, בלון שחור. שחר, כל אחד צריך למצוא שם של פיראט ומי שיהיה לו שם מפחיד, בסדר? הנה, אני תעמדי פה. הנה, מתחילים ממך. שקט, שחר. שלום לך ילדה, איך קוראים לך? כל הכבוד, פיראטית אמיצה, לא עונה, רק מרביצה. יופי, כל הכבוד, הרשמת אותו נורא. איך קוראים לך? קפטן הוק, וואי, זה ככה. איך קוראים לך? קפטן יופי. איך קוראים לך? תלך מפה שאני אחוט לך את הראש! וואו, כל הכבוד! עכשיו אליי, אתה רוצה לשמור אותו? אני שמור אותו. אני עושה לכם מבחן כזה, קוראים לו חרב למעלה, חרב למטה, מי שמתבלבל יושב. אוקיי, חרב למעלה! למעלה, מרימה למעלה, למטה מורידה. חרב למטה! חרב למעלה, חרב למטה, חרב למטה. לא להתבלבל. חרב למעלה, חרב למטה, חרב למעלה, חרב למטה, חרב למטה. לא להתבלבל. חרב למעלה, חרב למטה, חרב למעלה, חרב למטה. לא להתבלבל. חרב למעלה, חרב למעלה. היא לא מתבלבלת אפילו פעם אחת. הנה, אני אעזור גם ביחד, לא, אתה מסיר. חרב למעלה. אבל צריך לא להסתיר חמודי. וואו, לא, יותר שעודרים לו, זה לא משנה. חרב למטה, רגע, זה מסתיר. חרב למעלה, חרב למטה, חרב למעלה, חרב למטה, חרב ימינה. להגידות. רגע. היא מפחידה אותי. היא עשתה לי ככה עם העיניים. טוב, עכשיו רק שתבינו, פיראטים זה לא רק להרביץ, פיראטים זה גם תרבות. אתם יודעים מה הם עושים כל הלילה הפיראטים? הם רוקדים. אני שם מוזיקה של פיראטים, נראה מי יכול לרקוד ריקוד הכי מרושע. אתה יודע לרקוד ריקוד מרושע? יודעת לרקוד ריקוד מרושע? אתה יודע לרקוד? בבקשה. 1, 2, 3. אני רוצה שתפחידו לי את כל הילדים. Ah!
אוקיי, תנו לפיראטים שלנו מחיאות כפיים, חברים. יש לנו אוצר, חברים, שהוא מורכב מממתקים וממתנות ליום הולדת ומבלונים. אז אנחנו נעשה הפסקה קטנה. אוקיי. תביא את הכובע. מה עם הכובע שלה? מה עם הכובע שלה? את יכולה להוריד?